באתי לרב אלישיב ושאלתי אותו שאלה. אני יודע כבר שאלות שלא כתובות בפורש, הייתי זקוק לשאול לאדם שיודע להשיב. השאלה שלי הייתה כזאת. הייתה אישה שאיבדה סכום עתק של כסף, סכום עתק, בעיר שרובה נוכרי, עיר, ואיפה זה, נגיד נצרת, נצרת, אני לא יודע כמה יהודים יש שם, נצרת קוראים לזה היום, בעיר נצרת, אני יודע, נדמה לי שהרוב, כך נדמה לי, מוכר לכם? את הרב אני מכיר, הרב מילר, הוא הרב שם, אבל נדמה לי שנצרת כעיר, רובה זה גויים ומיעוטה זה יהודים, כך נדמה לי. אישה איבדה שם כסף, הרבה כסף. אם יש סימן, צריכים להשיב. אם זה נבד בעיר שרובה עקום, לא צריכים להשיב. למה? הוא מתייאש. גוי לא משיב גוי. גוי לא משיב. גויים הם לא משיבים. הם רוצים לחסר את בכיס. יהודים משיב. עיר שרובה עקום זה אחר איוש. לאחר איוש לא צריכים להשיב. הלכתי פעם ברחוב. זה היה בירושלים. יוצאים מירושלים, יש שם סחרוף קוראים לזה, גינת סחרוף. גינת סחרוף. יש שם קונדיטוריה. אם אתם זוכרים את זה, קצת למעלה יש קונדיטוריה. קונדיטוריה. אתה מכיר את זה רבני? אנחנו תמיד משתמשים בקונדיטוריה הזאת. הייתי שם עם מישהו, אחרי שביקרתי בבית העלמין אצל אבא של אבא שלום, ואני רואה מונית נוסעת, ויש מונית אחריה שדוהרת. מה דוהרת? התברר כך, המכונית הראשונה שמה על הגג ארנק שמשמן עם כסף. איך? הוא היה צריך כסף לשלם עבור הקונדיטוריה, אז הוא שם את הארנק שלו על הגג, והוא הוציא את הכסף ונכנס ושכח שהארנק שלו נמצא למעלה. הוא התחיל לנסוע, ארנק נפל. נסע מכונית אחרת אחריה והיא ראתה את הארנק. אז היא רצה מיד וצפצפה וצפצפה, הוא לא שמע. הנה פתאום היה רמזור, המכונית הראשונה עם האבדה ברחה, והוא לא כלל, הוא לא לקח את המספר, והוא עצמו משנסה אחריו, רצה להשיב אבדה, ארנק כזה שמן. המכונית השנייה נסעה עם דהרה, אבל מה דהרה? מה? רמזור התחלף, הוא ייסע באדום, הוא ייהרג. אז בינתיים המכונית ברחה לו ויש לו את הארנק ביד. המכונית השנייה הייתה של מישהו, הוא בא אליי הביתה ואומר לי, תראה מה אני עושה פה? הוא פותח את הארנק ורואה שם שזה אדם שבא מרוסיה, גוי שבא מרוסיה. איך הוא ראה? הוא ראה שם את ה... הוא ראה שם דרכון, וגם כרישיון נהיגה, גם ברוסית, גם מספר, הכל היה ברוסית, ובכל העסק הזה הוא ראה שם שם אחד יהודי שגר באפולה. הוא שואל אותי מה לעשות. מעיקר הדין, המצוות השבת עבדה זה רק ליהודי. זה מעיקר הדין, אבל הוא רצה לקדש שם שמיים. אם משיבים לגוי, מקיימים מצוות עשה איזה, ונקדשתי בתור לישראל. מה המצווה היא? המצווה היא להתקדש שם שמיים. הלך ההוא וצלצל, נקטו את באפולה, וסיפר לו שיש פה דרכון. אני יודע מי זה אומר. זה באמת גוי. ההוא צלצל אליו, והודיע לו שבחום הרמזור ב-22 יש יהודי, שזה היה אצלי בבית, שהוא היה נהג והוא נסע והוא מצא את זה ורוצה להשיב לו. הגוי כמעט התעלף. כמה היה שם? 30,000 דולר. איך הגוי הזה בתוך ארנק נכנס? 30,000 דולר, ארנק כזה שמן, כזה רוסי כזה. 30,000 דולר, ארנק.
מגושם כזה, ארנק רוסי. הוא שכח בכל העסק הזה. הגוי הזה הגיע ממש מעולף. מעולף. והוא אומר, תראה, השאירו לי את זה. 30,000 דולר. ועוד הלך תרח למצוא אותי. הוא בירך את האמה היהודית, שכל המחות התקיימו מה שהוא בירך. הוא אמר, אין נומה כזאת. הוא אמר, אף גוי לא היה משיב לי את זה. הוא כן מצוות עשה, איך קוראים למצוות הזה? לא השבת הוידה. ונקדשתי. ונקדשתי בתור בני ישראל. קידש את השם, השם. הוא קידש את השם. הגוי הזה ישו לחזרה לרוסיה, הוא יספר לכולם, הוא יספר. שלא יגידו שהג'ידים, זה העם הכי נבזה שיש, הם דומים לצוענים, כמו שכתוב, עם מיין קאמפ של היטלר, רק עם העם נבחר. עד כל הסיפור שהיה. היה עוד מקרה אצלי בנצרת, שמישהו מצא אבידה, מעיקר הדין לא צריכים להשיב, אחרי ייאוש. אבל הוא השיב. שאל אותי היהודי הזה, אני השבתי, האם קיימת, והוא היה יהודי אני, האם קיימתי מצוות מתנה לאביונים, לא יהודי ליהודי. אני השבתי לו, אני לא חייב להשיב לו. אז אולי אני קיים בזה מצוות, איזה מצווה? מתנות לאביונים, הוא אביון, הוא אני. לא ידעתי מה להשיב. שאלתי את הרב אלישיב, רבי, תגיד לי, מקרה כזה מקיים את המצווה, הוא השיב לו שלא צריך להשיב. אמר לרב אלישיב, שאלתי לך חזרה שאלה. אם משיבים לו, הוא צריך להפריש מעשר מהכסף הזה? עוד פעם. יש דין, כל יהודי חייב להוריד ממה שהוא מקבל 10% לצדקה. שאלתי רב אלישיב שאלה הפוכה. מה הוא שאל אותי? אם אנחנו משיבים לאותו אני, זה לא שלו, זה איוש, הוא קיבל, האם הוא חייב להפריש עוד פעם מעשר כספים? אומר הרב אלישיב לא. למה? נכון, אבל יש לו זיקה לכסף. יש מידת יושר שצריכים להשיב לו. זה הוא שייך, מי שקיבל לא קיבל מתנה חדשה. הוא קיבל כסף כזה שיש יושר מסוים, יושר שכל אדם מבין. צריכים להשיב. אם כן, אם לא צריכים לתת מעשר, מדוע? כיוון שיש לו זיקה, זה שנתן לא יכול לקיים איזה מתנות הגיוניים. למה? הוא נותן כסף לדבר, אמנם אין חיוב להשיב, אבל יש זיקה. השכל אומר, הוא יושב ובוכה, מה אתה הולך לקחת את הכסף שלו? לא מקיימים את המצווה של מתנות הגיוניים. מה כן מקיימים? קידוש השם. וגם מה שהרב אמר קודם, זה לא כאב לו בכיס. לאותו מוצא. או, אתה שומעים? זה כמו שאומר רב אלישיב, זה לא כאב לו. אתה לא קיבלת כן, לא כאב לך. זה לא שלך. מה שצריכים לעשות הוא לחפר על החטא שהיה, על מה שאמן דיבר לשנוע על עם ישראל. מה הוא אמר לשנוע? ישנו עם אחד, מפוזר ומפורד בין העמים. מפוזר ומפורד, זה אומר ככה וזה אומר ככה. מתקוטטים כל היום אחד עם השני. איך קוראים לזה? מפוזר ומפורד בין העמים. אנחנו צריכים את זה לתקן. איך מתקנים? אהבה ואחווה. מה זה אהבה ואחווה?